נוסעים. רכבת הלבבות מתעכבת, ותצא מרצית מספר 1 בעוד כ-5 דקות. אני חוזר. רכבת הלבבות מתעכבת, ותצא מרצית 1 בעוד כ-5 דקות. רכבת השדים יצאת עכשיו מרצית מספר 3. תחנת רכבת. תחנת רכבת. לא, זה לא מקום אמיתי, אתם יודעים, אה? מה זאת אומרת? מישהו פעם בא לתחנת רכבת? לא, לא, אל התחנה ממש, מישהו בא? לא, הוא בדרך לאן שהוא. כל התחנה הזו מלאה בחלומות שבורים קטנים, חתיכות שבלילה, כשהכל נגמר, יוצאות להם באיזה מחול. חלומי שכזה. חלומות. כבר עייפו מלחפש כך בגניבה, איך אני סתירה לבבה. אני לא סתם אחת ולי כלל לא אכפת אם הוא לא בא שלא יבוא, אך רק דמעה אחת יפה שקופה כמעט היא מחכה לו. כמובן שיש את החלומות שאתה נותן להם קצת יותר מדי כבוד. והם גדלים עליך. לפעמים הם אפילו הופכים לאיזה סוג של סיוט. חלום עם כבוד, הוא תופס מעצמו. רכבת של שדים דוהר, וכך לפתר מתעורר. לאן תרצי גבירתי, התחנה האחרונה עברה מזמור. עיניים יחפות פוקחת, אולי זה הוא הלא בוטחת, עובדת עצות היו אליי, אני רוצה סימן. הגיע כבר הזמן, רוב אביבי הכבוד חלפו, גם מחזריה כבר עייפו מלחפש כך בגנבה, איך אני סתירה לבבה. אני לא סתם אחת. חלום שחולמים בזוג. אה, מסוכן. מסוכן! אה.
ומה יקרה אם פתאום, פאף, הוא ילך לשם והיא תלך לפה, והחלום שווה. ונגיד שהצליחו לחלום אותו ביחד. מסכן החלום. עכשיו לגדול ולקיים את הרצונות של שני החולמים ביחד. פיצול אישי יודיע לו. אתם יודעים איזה מסע זה לחלום? כמעט, היא מחכה לו שיבוא.